אני באמת רוצה להגיד את זה בצורה הכי ציורית. עלי בישלה דייסה, היא נתנה למפגינים בקפלן, היא נתנה לטייסים, היא נתנה לסייבר, היא נתנה לממם, היא נתנה לכולם את הדייסה הזאת, ובסוף צריכה לאכול את הדייסה הזאת בחזרה כשזה מגיע לאנשים שנמצאים בקצוות אחרים וקבוצות אחרות באוכלוסייה. הסיפור הזה שכל קבוצה באוכלוסייה מרגישה את היכולת שיכולה לעשות מה שהיא רוצה כאשר היא לא מסכימה, התחיל בימים שבהם ניסו להעביר פה רפורמה משפטית, והוא פה קבוצות באוכלוסייה שנתנו להם להבעיר כבישים, נתנו להם לפרוץ מחסומים, נתנו להם להסתער על בית ראש הממשלה, והדבר הזה הוא חמור מאין כמותו, וזה פשוט התוצאה של מה שאנחנו רואים כרגע. ואני חושב שקודם כל ולפני הכל, גם הגורמים בפרקליטות, גם היועמ"ש צריכים להתפטר בגלל ההתנהגות הפשוט ביזיונית שלהם בכל השנתיים האחרונות, שהובילו אותנו לעברי פי פחת ממש היום ובלילה האחרון. ואני חושב באמת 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 שקודם כל ולפני הכל, מבחינת הלוחמים, מדובר על היחס. הכל היה נפטר. אם היו מגיעים... היו מגיעים וחוקרים באמת, אתה יודע, חוקרים... אגב, לגיטימי. עליהם כמחבלים. נכון. אני אומר שוב, שבואו גם חשדות קונקרטיים, ואני באמת רוצה להאמין שהדבר הזה לא קרה במחוזותינו, ויכול להיות שבאמת היה מחבלים שעשו את זה למחבלים, אבל בכל מקרה אני אומר, מי שעשה, אם עשה, צריך להיענש בחומרה, וצריך לבוא וצריך לחקור, אבל הדברים נעשו בצורה כל כך מעוותת, גם בימים האחרונים, וגם בשנתיים האחרונות, שאנחנו פשוט רואים תוצאה, אי אפשר לבוא ולנתק את זה מההקשר.